המסמך שלנו נראה בסדר בתור טיוטה, אבל לא ניתן להתייחס אליו כסופי כל עוד הוא אינו מכיל עיצוב. עיצוב פירושו ליטוש המסמך, כדי להפוך אותו לקריא יותר ולהעניק לו מראה אטרקטיבי יותר. קודם כל, בואו נבליט את הכותרת. נבחר את הכותרת, נלחץ על העכבר קליק ימני וסרגל הכלים המצומצם יופיע. זוהי הדרך המהירה ביותר להגיע לתפריט של העיצוב. כדי לברר מה תפקידו של הלחצן פשוט נרחף מעליו עם העכבר. נלחץ כעת על מודגש, ולאחר מכן נעלה ללחצן הזה ונגדיל את הגופן. אם אנחנו מעוניינים באפשרות עיצוב נוספות, נוכל למצוא אותם ברצועת הכלים. מכאן ניתן להוסיף קו חוצה, לעצב את הטקסט ככתב תחתי או כתב עלי, ומכאן ניתן לעצב פסקאות. יש הרבה אפשרויות, אבל באופן כללי הדרך הטובה ביותר והקלה ביותר לעצב טקסט היא להשתמש בסגנון. נרחף עם העכבר מעל האפשרויות כדי לראות תצוגה מקדימה. סגנונות הם קלים לשימוש מפני שניתן להכיל אותם על קטע טקסט גדול. הקבוצה פסקה כוללת כמה אפשרויות שימושיות כגון תבליטים ומספור. אם ברצונו לבחון אותה, פשוט נבחר את הטקסט ונלחץ על הלחצנים. לא ייגרם שום נזק מפני שתמיד נוכל ללחוץ שוב על הלחצן כדי לבטל את האפשרות. פקודות אלה מתאימות את יישור הפסגה. בואו נראה מה הן עושות. נעבור על הפסקה השנייה, נלחץ עליה 3 פעמים כדי לבחור את כולה. עכשיו הפסקה מיושרת שמאלה. נראה מה קורה בעת אישורה למרכז. ועכשיו ישור לימין. הלחצן האחרון מיישר את הטקסט לשני הצדדים. בואו ננסה עוד אפשרות עיצוב אחת. נלחץ כאן כדי להתאים את המרווח בין השורות. המרווח בין השורות מהווה ברירת מחדל הוא נקודה אחת, שורה אחת. אפשר לעשות מרווח כפול ואפילו מרווח משולש. אם אני רוצה לשנות את המרווח של המסמך כולו, ובכן, הדרך הטובה ביותר היא לעבור לכרטיסיית עיצוב וללחוץ על מרווח בין פסקאות. אפשרות זו עושה יותר מאשר התאמת המסמך והמראה הכולל של המסמך. אני רוצה להראות לכם עוד לחצן אחד שנמצא כאן בשורת הלחצנים, זו שנקרא סרגל כלים לגישה מהירה. מדובר בלחצן בטל, זהו הלחצן האהוב עליי, מפני שהוא מאפשר לי לנסות דברים ולטעות. כל שעליי לעשות כדי להחזיר את המסמך למצבו הקודם הוא ללחוץ על בטל. ישנו גם לחצן בצע שוב.